לפני שנראה טבלה מעניינת, נראה מה שמופיע בעיתונות, באינטרנט, בכל מקום, איראן מתקרבת לפצצה גרעינית, בעוד 3-4 חודשים. הסוכנות לאטום, רואים את זה באינטרנט, בחדשות, פרטי פרטים. בכל זאת, מה הטבלה מראה? אם כן, טבלה למעשה שעשיתי אותם לפני הרבה שנים, אפשר לראות את זה באינטרנט, אם תשימו באיראן אטום, בדילוגים, בקודים בתורה. אם כן, תראו פה את ממש את הטבלה בשלמותה, וכמובן אקטואלית מול לימים אלה. אם כן, דבר ראשון, באיראן אטום, נו, רואים שיהיה לאיראן אטום. אפילו מופיע פה השנה בתשפ"א, ממש כמו שהחדשות מורות. והמעניין ביותר שמופיע פה באיראן אטום בתשפ"א, ואיום, ברור שזה איום, איום רציני ביותר, מופיע פעמיים איום, איום, איום. צריך לדעת שההגבלה שדברים מופיעים בהגבלה, זה לא ככה מקרי שעושים, מוצאים איום בהגבלה, לא. אנחנו רק שמים את המילים ובקשים מהתורה שהיא הבלופרינט של הבריאה, שעל פי נברא העולם, אמרתי הרבה פעמים כבר, שהתוכנה שלנו משתמשים פה, שתורים את הדילוגים, התורה, עוד אחרות, זאת טבלה שבנויה תוכנה של דוקטור אלכסנדר רוטנברג, שהוא עצמו חזר בשבילה, שהוא בדק את עניין שפרופסור יפסרה לו, שזה התורה. התורה היא הבלופרינט, התוכנה של הבריאה, כפי שמר עזר, בהרבה מקומות. אם כן, פה יש לנו פעם בתורה באיראן אטום, בצו של פ"א, איום, איום, איום רציני, מקווה שזה לא יצא לפועל, זה בדיוק זה, לקראת פורים, נו, פורים. מה אומרים חז"ל? מסכת סנהדרין, עם ישראל, לא יחזור בתשובה ברצון, מעמידה למלך קשה כאמן, וגוזר גזרות, כן, כמו אמן, להשמיע את ישראל. נו, אז היה אמני בפרס, והיום שלנו אמני בפרס באיראן, לא יאומן. בכל זאת, זה כל מה שחז"ל אומרים, הכל מתקיים. אם כן, באיראן אטום, בתשפ"א, ואיום, הגבלה, ו... נו, אומרים לנו למה, כמו שהגמרא אומר, אם בזה לא תשמעו לי, הלכתם מבקרי, הלכתי מכם בחמת קרי, זה מתאים עוד לקורונה, כן, כמו שם ממש, או בפירוש את התופעה, לא שומעים עוד קורונה, עוד גלים, אם כן, לא יומן המשיח, זה באמת מה שחזל אומרים, אבל מה צריך בשביל משיח, פשוט שעוברים פה בצבלה, וממש זה מקום די גדול, כלומר, שטר די גדול, אבל הכל מתאים. בהגבלה, תשובה. כן, עוד פעם, הגבלה, לא משמע, לא פשוט. ונו, מי יבוא? בן ישי, נעשה תשובה. יבוא בן ישי, יבוא המשיח. טוב, נו, כמובן ש... צריך אמונה. כן, קצת קשה לקבל את זה, מה אנחנו... צריכים לוותר, לשמור שבת, לשמור צניות וטהרה. קשה קצת, נו, אבל רבותיים קשה קצת, אז גם קצת קשה הסכנות שעומדות על ישראל, אם זה בקורונה, אם זה מאיראן, והכל כתוב, הכל כתוב. אם כן, טבלה מעניינת של איראן אטום, ובתקווה שנעשה תשובה, נזכה לבן ישי. ולמשיח, אמירה בימינו, אמן.